בפרק הקודם של חתונת נאי. ערב טוב לכם, וברוכים הבאים לעוד פרק בסדרה חתונה על תנאי. תסתכלו סביבכם, הכל נפלא, השולחנות ערוכים יפה יפה, האולם מלא מפה לפה, הלהקה מנעימה את האווירה, וכמובן החופה שהייתה עוצמתית ומרגשת. בטח שאלתם את עצמכם, האם הבאתי די כדי לחסות את המנה הראשונה? על כך אני אגיד לכם, תירגעו. הבאתם די ועוד איך, ואני מתכוון גם לאלו מביניכם שהביאו חי שקלים או תלושים לקנייה בשוק ראש העין. הצטרפו עלינו הערב לעוד חשיפה של פרשייה מצמררת שתסמר לכם את השערות בנחיריים. זה מת מרעב. חייבים למצוא פתרון אחר. עברנו על זה אלף פעם, באמת, באמת שאני יכול להשיג את הכסף. אז מה נעשה את דומה קטנה וצנועה? תכף תבקש ממני שנתחתן בצופית, וזהו, לא רוצה, לא רוצה. אני לא מבין למה אומרים את המצנים שלך, לא מסכימים לתת לי שקל. בוא נודה בזה, בינינו, הם לא ממש מתים עליך, והם לא ממש מכירים בחתונה הזאת. מה לעשות? תודה. וכמה בסוף קיבלנו מהצבא? תודה. אולי מספיק למנה ראשונה. נו, זה גם משהו. כן, בטח. מנה ראשונה בתוספות, בכלים חד פעמיים, בלי משגיחי כשרות ומלצרים ערבים. כן, בטח, כן, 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 אין בעיה, מחר. ומה עם הדודה השיר שלך? הדודה השיר שלי, זה נכון, הדודה הקמצן שלי, עד שיתרום כסף למישהו, עדיף לתרום כליה. שנייה, גם יש דודה שיר שיכול. דורון, אנחנו לא דודים, זה אותו דוד. אין ברירה, אין ברירה. תבין לעשות את זה. תבטיח לי שתהיה רגועה. Everybody be cool, this is a robbery! Any of you fucking pricks move! And I'll execute every motherfucking last one of you! We'll be right back.
גבירותיי ורבותיי, עד כאן תוכניתנו להיום. שיהיה המון מזל טוב, ואם תצטרכו הלוואה פעם הבאה, תגיעו, תבקשו, ניתן.